אחי ואחיותיי מהיישוב היהודי בחברון, אני רוצה לאחל לכם שבת שלום ומבורך. בשבת זו, פרשת חיי שרה, אנו למדים על הקשר ההיסטורי, השורשי והעמוק בין אלפי השנים של העם היהודי לעיר חברון. לאחר מותה של שרה אימנו, אברהם אבינו מחליט להגיע מבאר שבע, עיר הולדתי, עד לחברון כדי לקבור אותה במערת המכפלה, אותה קנה מעפרון החיטי. מאז ועד היום. כמעט ברצף. היישוב היהודי בחברון חי, נושם, לפעמים גם בועט, ממשיך להתקיים למרות שהארץ הזו ידעה שלטונות זרים וחרף התלאות הרבות שעברו על היישוב. כך שחברון היא לא רק עיר מלאה בהוד והדר, ביופי בלתי פוסק ובהיסטוריה עשירה של עמנו, אלא גם מסמלת את עמידתנו האיתנה כיהודים במשך אלפי שנים בארצנו. במידה רבה. חברון היא גם מיקרו-קוסמוס של האזור שבו אנחנו חיים. שתהיה לכם שבת שקטה, חורפית, נעימה ומלאה במצוות ובבשורות טובות. שבת שלום.